שתי אידיאולוגיות שונות לגמרי בהיסטוריה. האח הראשון, קיין, רוצח את הבל אחי, ואלוקים שואל אותו, אי הבל אחיך? אומר, השומר, אחי אנוכי, אין לי מספיק צרות משלי, יש לי בלגן משלי, אני לא יודע מה קורה עם אח שלי. אחר כך מגיע יוסף הצדק. הוא הולך לשאול בשלום אחיו, הוא טעה בדרך למצוא איש, ושאומר אותו, מה תבקש? ויוסף אומר לו, את אחי אנוכי מבקש. פה מתחילה ההיסטוריה היהודית. כל יום אני צריך לבחור בין שתי הדרכים. אם אני מתעורר בבוקר ואומר, השומר אחי אנוכי, או אני אומר, את אחי אנוכי מבקש.